מצאתי את זה על הקרקעית, זה מדהים, מדהים. נכנסים למים, ופתאום אני מסתכל למטה, ואני רואה זוג עיניים מסתכלות עליי. זה היה מרגש, והצבע שלו היה ירוק יותר מתחת למים, וזה היה פשוט מדהים, מדהים. לפני שבוע ספורים, ביום שישי, קיבלתי טלפון מזוג צוללים שצללו בנמל קיסריה, ותוך כדי הצלילה מצאו מספר חפצים מתחת למים. ביקשתי מהם לחכות לי, ויצאנו לאתר. תוך כדי הצלילה יצאו פריטים נוספים, ואז הבנו שמדובר למעשה במטען של ספינה רומית מתחילת המאה הרביעית לספירה, שכנראה נשאה בתוכה מטען של פסולת מתכת. לפני כשבוע נמצא באתר גוש מטבעות כסף שהיה במטען בתוך קנקן, סך הכל במשקל של כ-20 קילוגרם מטבעות, כ-8,000 מטבעות, מטענת סוחר די גדולה שנקלעה כנראה לסערה בדרך אל הנמל או החוצה מהנמל והתרסקה על שובר הגלים הצפוניים, וכל המטען שלה פשוט התפזר על הקרקעית בתא שטח יחסית מאוד קטן. הדבר מעיד על קהילה עשירה, בריאה, חזקה שחיה במקום ונהנתה גם להחזיק בחפצים מפוארים. שני הצוללים שדיווחו על הממצא עשו למעשה מעשה מאוד מאוד חשוב כאזרחות למופת. כשאנחנו בצלילה מוצאים את החפצים האלה, אין לנו הרבה את מי לשתף. יש לנו וסד בפה, הדבר היחידי שאפשר לעשות זה אולי קצת לצעוק לתוכו ולחייך לתוך הים. אבל ברגע שהחפצים האלה מגיעים למעבדה, למשרד, ואתה באמת אוחז בהם בידיים, ככה ברגע של שלווה ונינוחות, התחושה היא פשוט עילאית. היא תחושה מדהימה של גילוי, של חוויה, ושל באמת רצון לחשוף את זה לציבור, במטרה לקרב את הציבור לארכיאולוגיה הימית, לים ולאושרה של ארץ ישראל.